קודם נגיד בוקר טוב לניסים וטורי, חבר הכנסת מהליכוד. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב לכם. אתה חבר חוץ, חבר בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת. אז קודם אני רוצה לשמוע ממך כמה מילים על הבאמת הוצאה להורג שראינו אתמול בחווארה. אין דרך אחרת לתאר את זה. בוא נשמע מה אתה אומר. קודם כל צריכים להבין, חווארה זה מקום של טרור. כן. אנשים צריכים להבין את זה קודם כל, צריכים להיזהר. אני קודם כל משתתף בצער המשפחות. הסיפור הזה ממש כואב. מצד שני צריך להבין שאנחנו במלחמה שם. אין שם מה לשטוף מכוניות זה אחד. מצד שני גם אנחנו, אתה יודע, יש כאלה, לא אנחנו, כן, יש בשמאל כאלה שרואים שתורמים כמעט 2 מיליון שקלים מהימפינק הלך לאסוף להם לבקלאות או whatever. אתה מבין, אנחנו לא נמצאים בצד הנכון, אני לא מבין, אנשים פה עזועים, גם השמאל מעודד, כאילו יש לנו פה איזה שלום שם. לא, אבל עזוב שנייה את השמאל, עזוב שנייה את השמאל. כן. בוא, תראה, יש פה שני גורמים אחראים. קודם כל, רצוי שאזרחים יהודים ישראלים לא ייכנסו לחווארה. מי שנכנס, לוקח עצמו סיכון. ב', יש אחריות לממשלה, לצבא, למדינה, לדאוג שהנתיב הזה, שהוא נתיב די מרכזי להרבה מאוד תושבים יהודים, יהיה נתיב בטוח ומאובטח. כמובן, לצד משנה הזהירות שיש לנקוט, צריכים גם לפעול להשבת הביטחון. חברינו בשמאל, תכף נדבר עליהם, אבל בואו נדבר קודם מה אנחנו עושים בתור ממשלה ובתור רשות שיש לה את המשילות, לפחות אמורה להיות לה את המשילות. כמובן שהיה צריך להיות שם כוחות צבא בצורה משמעותית ובולטת, כי אנחנו יודעים לאן זה הולך הדבר הזה. אי אפשר להשאיר את המקום הזה ככה, בצורה כזאת. אמר חבר כנסת פעם לשרוף את חווארה, הוא לא התכוון לשרוף פיזית כמובן, אלא לשרוף, להכניס חיילים ולעבור מקום מקום, בית בית, סמטה סמטה. אי אפשר להשאיר מקום כזה, זה כמעט לב הארץ המקום הזה, ושם להשאיר את זה ככה מופקר לידי המחבלים, וכל שנייה הוא שם מחבל. חבר הכנסת וטורי, אנחנו יודעים שזה בעצם, זה מחדל של ממשלות ישראל לדורותיהן. זה לא עניין שהתחיל רק היום. ההפקרה הזאת של תושבי צפון שומרון היא לא חדשה לנו, ואנחנו יודעים שהיא קורית כבר הרבה מאוד זמן. השאלה אם יש שינוי מדיניות. אני נאלצת לחרדתי להגיד שלא. לא רואים שהממשלה הזאת, על אף שהיא קיבלה את כל הכוח מהבוחר, לא באמת עושה שינוי מדיניות באיך היא מתייחסת לנושאי טרור וביטחון, לא בצפון ולצערנו גם לא בשומרון. יש שינוי מדיניות רציני מאוד, גם לגבי הנתיב הזה הוא ישונה קודם כל. יהיה נתיב יותר בטוח. מתי הוא ישונה? לא מספיק נלכו אנשים. שסוללים, זה לא לוקח שבוע. אז לא, יהיה שם מהיר, דיברתי עם מנכ"ל מע"צ בשבוע שעבר כבר, לפני שקרה האירוע. דיברנו על הסיפור הזה, נתיבי ישראל, סליחה. כן. היום זה נתיבי ישראל. וכן, הולכים שם לפעולה מהירה, לעשות שם נתיב זה, אבל בכל מקרה, אגב, חשוב להגיד שגם המדיניות הזו היא מדיניות של הגנה ולא של התקפה. אנחנו שוב עושים את העוקף ובונים את הגדר הפרדה, ולא באמת מייצרים פה איזושהי אג'נדה של אנחנו הריבון, אנחנו השולטים, ולא יאיימו על אזרחים שלנו. והנה, אני מגיע לזה, זה המשך המשפט, ולכן, זאת אומרת, זה לא אומר שזה הביטחון שאנחנו צריכים. איפה שיהיה טרור, בסוף זה ייגע במדינת ישראל עצמה, ולכן עשינו הרבה פעולות וממשיכים לעשות, אבל לדעתי חווארה שם צריך לקבל טיפול יסודי, טיפול מהשורש. אני לא אגיד לשרוף, אחרי זה יזמין אותי לחקירות, אז אני אומר איך זה עובד כאן. לא, בלי קשר, לא צריך לשרוף את חווארה. זה לא עניין של לומר את זה חקירות. המטרה היא לא לשרוף את חווארה, המטרה היא לאפשר ביטחון לתושבי ישראל. המטרה היא שאומרים לשרוף, לא הכוונה לשרוף בתים ולשרוף אנשים, חס וחלילה. אני אומר, לבוא ולשרוף את הרחובות, לעבור את הרחובות, כמו שחרשנו את הרחובות בג'נין, כך צריך לעשות בחווארה. אומר נועם אמיר הכתב שלנו, שמדובר בכלל במחבלים שמגיעים מחוץ לחווארה. זה בכלל לא אנשים של חווארה שמגיעים לפגע שם. פשוט היחס הוא כל כך מצוין שאפשר לפגע שם בקלות, שהשאלה אם צה"ל לא צריך לתפוס את המקום הזה יותר בתוקף ויותר ברצינות ובחד משמעיות. צריך לתפוס את זה יותר ברצינות, ונתיבי גישה למקום, ואני לא מאמין שיש אנשים בחווארה שהם בלתי מעורבים וכולי, אין מצב שמחבל נכנס לשם בלי שהוא פגש איזה מישהו וקיבל חסות ממישהו, והגיע לאזור מסוים ופגע באזור הזה. לכן ישראלים צריכים להבין שהעסקים האלה הם לא בטוחים בכלל, הם השטאפים של האלה שמגיעים בחוץ, אם לא הם עצמם המחבלים. אין אמונה באנשים האלה, זה לא משהו שאנחנו צריכים עכשיו כישראלים מתייפיפים להגיד לא, הם לא באו מחווארה, הם באו משם. זה לא נכון לחשוב כאן, להבין, האנשים האלה הם לא חברים שלנו, הם לא באו לשלום איתנו. עד שלא נהיה בים, הם לא יורידו את החרב שלהם. ולכן צריך להבין דבר אחד, אלה האויבים שלנו. אין שם הבדל בין שכם לחווארה ועוד כמה מקומות.
בכל מקום יש סכנה. יהודי שמסתובב שם, להיות מוכן עם האקדח, בדיוק כמו שאני עושה. טוב, ממש לסיכום, אפשר להכריז על הרפורמה כבר בת מינן, מה שנקרא, זהו, תם הטקס, אפשר כבר להיות ישרים עם הציבור ולהגיד, חבר'ה, אנחנו לא מעבירים, לא יכולים או לא רוצים, ודאי, בוא נתקדם. אפשר כבר לומר את זה לציבור או שממשיכים לשחק במשחק של אולי נעביר את זה, אולי זה. לא, אני מאלה שלא נוותר על הרפורמה הזאת, אסור לוותר עליה. זה שהתמאמנו אולי מעט, זה גרם לכל הנפילה שלה, וצריך להמשיך הלאה. אנחנו כרגע בפגרה, כמו שאמר ראש הממשלה. ראש הממשלה אמר, נדמה לוול סטריט ג'ורנל, ננסה לעשות משהו בוועדה למינוי שופטים, ואז נגמר, אני יותר לא עושה צעד אחד. לדעתי הוא אמר את זה לוול סטריט ג'ורנל. אז אתה אומר שראש הממשלה... לא, הוא אמר ננסה לייצר מהלך בוועדה למינוי שופטים, ואז נגמרה, ואז אנחנו עוצרים בזה. זה אומר ראש הממשלה. אתה מכיר מהלך אחר או עמדה אחרת של הממשלה הזאת? אני סומך על ראש הממשלה ועל דברים שהוא אומר, גם לנו בליכוד, והוא מספיק חכם, ואתם יודעים שהוא גאון בקטע הזה ויודע איך לעשות את הדברים, והוא עושה אותם נכון מאוד, ובסוף עובדה שהצבענו על הלכת הסבירות, ואנחנו נעשה דברים, יש דברים בהסכמה שגם בית המשפט העליון יכול להסכים עליהם וגם הצד השני, אבל מה, הם פוחדים מההפגנות, כמו שאמרתם מקודם. כן. אתם רואים שהם שבועים בידי הקיצונים, אלה שכביכול מחליטים על סרבנות וכו'. אגב, ממש לסיכום, היה ובית המשפט מחליט לבטל את התיקון לחוק יסוד השפיטה ואומר צמצום עילת הסבירות, מה עמדתך? אני לא רוצה לדון בזה בכלל, זאת אומרת שלא יחשבו שאפילו אנחנו חושבים על דבר כזה, דבר שיחריב את המשפט בישראל. לא, אבל זו האפשרות היא קיימת ועומדת, היא אפילו לא רואה בכלל שזה יקרה. היא לא קיימת ואנחנו לא רוצים לחשוב על זה בכלל, לא יהיה כזה דבר, ואם יהיה כזה דבר, אז תבינו שבית המשפט העליון יחריב את המשפט בישראל, ואני לא חושב שזה מה שהם רוצים. אנחנו שמים לב שהקואליציה כאג'נדה עונה לנו את התשובה הזו, אבל חשוב לאזרח לדעת שיש לכם תוכנית מגירה ליום שאחרי, כי מאוד יכול להיות שזה יקרה. אנחנו רואים שכל הקווים נחצו עד עכשיו. אני לא חושב שצריך לדון בזה כדי לא לפתוח פתח לדבר הזה, זה בדבר בלתי אפשרי ולא יכול להיות. ולא שמעתי אף אחד מהקואליציה. כן. מסתבר שאנחנו חושבים אותו דבר, זה טוב. יפה. חבר הכנסת ניסים ואטורי, הליכוד, תודה רבה לך, שבוע טוב. תודה רבה לכם, כל טוב, שבוע טוב. אני יודע שאתמול ראיתי...